חבר'ה, חייבים להציל את עם ישראל דחוף. מה שאמרנו מתקיים, עכשיו זה תלוי בנו. חייבים להרבות הרצאות בארץ, לעורר את הציבור, להגיד להם מה הולך להיות, ששיהיו מוכנים. מי מוכן לתרום? הרצאה, לא לקרן ההרצאות, הרצאה שלמה, 15,000 שקל, ולארגן את ההרצאה באזור שלו בשביל להציל. ונתתי על זה דרשה, והסברתי שבן אדם שעושה כזה דבר, הזכויות שלו לאין שיעור, לאין ערוך, משום שמזה מתגלגלים דורות של בעלי תשובה. מה אתם אומרים? יש אנשים שמסוגלים לקחת 15,000 שקל לעשות הרצאה? אנשים פשוטים, אנשים פשוטים. עוד הרצאה? הנה, אשריך, תראה. בלי לשכנע, ראית? עם ישראל קדושים. אתם יודעים כמה לקחו? 30 הרצאה. לארגן את ההרצאה מהתחלה עד הסוף. אבל היו 40, כי חלק התשתתפו עם אחרים. 30 הרצאות, אתם יודעים מה זה? אמרתי להם, אתם יודעים איך זה מגן על עם ישראל? רק זה שאתם עכשיו קיבלתם על עצמכם. אתם יודעים כמה חסכתם הרוגים עכשיו? כמה פצועים, כמה סובלים, כמה זה? אתם יודעים, שמחה בשמיים? לא הלכנו לישון, אף אחד לא הלך לישון. ברוב שמחה שהייתה שם, היה שם התלהבות, משהו לא יאומן. הייתם רואים כאילו הגאולה כבר נמצאת פה במקום. אנשים השתחררו מכל החשבונות. נתתי את הדוגמה של ציון עם המשכנתא שהוא לקח בשביל לעשות הרצאה, לקנות בית בעולם העליון. והחביבי זה רץ שם. אחד אמר לי, אתה מבטיח לי שאני בן העולם הבא אם אני עושה הרצאה? אמרתי לו, מבטיח. אמר, אתה מבטיח לי שזה? אמרתי לו, אני מבטיח. אמר, אתה מבטיח לי, 3 פעמים אני מבטיח לך שאתה בן העולם. רבי עקיבא אמר על הבן שלו שנפטר, מובטח אני שבני זה בן העולם הבא. למה הוא מובטח שהוא הבן הזה בן העולם הבא? בגלל שזיכת הרבים. הבן שלו תנא קדוש, תלמיד חכם עצום, כל התנאים קדושים וטהורים. אז למה הוא תולה את זה בזיכת הרבים? כי מגלגלים זכות על ידי זכאי. אם מגלגלים זכות, אז השמיים מעידים עליו שהוא זכאי. רק מי שזכאי בשמיים מגלגלים זכות על ידו. אז אם מתגלגלה לו זכות כזאת, מה הוא? זכאי. מי אומר? השמיים. לכן צריך להבין שמי שמזכה את הרבים בשמיים הוא זכאי. הוא בן העולם הבא. עכשיו שתבינו, אין דבר כזה, אין יכולת. אתה תעשה בר מצווה לילד שלך? אתה תחתן את הילד שלך? תחתן או לא תחתן? אתה התחתנת? עלה 15,000 שקל? אתה רוצה להתחתן עם הקדוש ברוך הוא? אתה רוצה להיות למעלה לידו? אתה רוצה לזכות לעולם הבא? שווה 15 או לא שווה? אין לך. אני גם לא היה לי. אני 7 שנים, ברוך השם, הייתי עני מרוד. מה זמן? ולא פעלתי בשביל להציל את עם ישראל? פעלתי. לפי הכוח. והיה לי כסף שלי? לא. מה עשיתי? הלכתי. ואספתי. בשביל להציל יהודים. אם היית יודע שיש אחד עכשיו, אבא או אמא או אח, שצריך השתלה של איזה עבר מסוים שעולה הרבה כסף. אין לך כסף, מטרה אותו מת. או שאתה תדאג לחפש כספים, לפקוד לאנשים, לעמוד בבית כנסת ולבקש, בקש רחמי יהודים, תעזרו לי, אני רוצה להציל את אחי שיחיה. מה אתה אומר? אז להציל מאות יהודים מגיהנום לגן עדן. אין לך, נכון, אין לך. אבל יש לעם ישראל, אין ציבור עני. השאלה, אם אתה מוכן להתבזות בשביל הצלת עם ישראל. כי יש בזה קצת ביזיון לבקש מאחרים. אבל זה בושה לקחת בשביל להציל יהודים. לבקש מנות דם לאדם חולה זה בושה. לקחת בן אדם את הדם שלו
שומע לא כסף, את הדם שלו. תגיד לו, בוא תן מנת דם. אנשים לא מתביישים לבקש מנת דם. אז למה כסף? כסף חוזר, הולך, הולך, חוזר. אתה לוקח לו את הדם, אמנם זה חוזר, אבל זה דם. זה נפש. נכון או לא נכון? זה תלוי בהסתכלות של הבן אדם, בהכרת החשיבות של מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. פללנו עכשיו, נכון? אמרנו, ואהבת את השם אלוקיך, נכון? אנחנו מקיימים ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך? מה עם בכל מאודיך? אנחנו מכבדים את עצמנו בכל מאודנו, בכל מאודנו. אבל לכבד את השם בכל מאודיך, זה לא כל אחד עושה. אפשר לעשות את זה ב-15,000 שקל. זה לא חייב להיות 15,000 שקל. למה? כי מוכרים כרטיסים בכניסה, אז חלק מהכסף חוזר. 15 שקל כרטיס. אז יכולים להחזיר חלק גדול מהכסף. יש כאלה מכסים את הכל, יש כאלה פחות. בספונסרים, זה תורמים. אנשים לוקחים חסות, אנשים תורמים. חנתן 100, 200, 500, בוא גם אני רוצה להשתתף, בוא נעשה ביחד. אין שום בעיה. קל מאוד למי שרוצה. מי שלא רוצה, יש לו את כל הצדקות, למה לא? למה? אני לא... לא בנוי לזה. אבל אם הוא רוצה לשפר את המעמד שלו לקנות אוטו יותר, הוא יתאמץ להוסיף עוד 15,000 שקל על אוטו יותר טוב, מודל יותר חדש. נכון? מאיפה יש לו כסף? אז זה כן, חובות, חובות. אז הוא לקח משכנתה בשביל שיהיה לו עולם הבא. לארגן הרצאה. כמה זה עלה בסוף ההרצאה שלך? 60-70,000 יורו באיטליה. בצרפת עלה הרצאה שהייתי שם 110,000 יורו. הרצאה אחת. בארצות הברית בנאסאו קוליסיום שהיה עכשיו, עלתה הרצאה 600,000 דולר. זה מחשוב עכשיו. הגיעו 500 איש וצפו בסרט שידור חי 2,500 איש. כמה צפו? 3,000 איש. זה בלייב. יש אחר כך עוד שיצפו, אגב, שידור חוזר ואת DVD ו-CD. מה יוצא שהשקעת? 5 אגורות על בן אדם. 5 אגורות. שווה להשקיע בשביל יהודי להציל אותו מגיהנום לגן עדן? אם יצא עכשיו בעל תשובה, אחד רק. אתה יודע מה הרווחת? שתבין העולם הבא. כי כל הדורות שלו מכאן והלאה, וכל מי שיושפעו ממנו שלך. אתה עושה מצוות? נגיד שאתה שווה בשמיים 80%. והוא שעשית אותו שווה 60%. כמה אתה עכשיו? 140%. אבל אם תגיע רק עם 80%, ידון אותך למה שחסרת 20%. אתה יכול להגיד עכשיו אני הבאתי יותר. היום אתה עושה מצוות, לא כולם ב-100%. אבל אם הוא עשה מצווה, אפילו לא בשלמות, אתה מקבל 100% על המצווה. אם הוא הניח תפילין, אתה מקבל 100% על התפילין. שמר שבת, 100% אתה מקבל. כיפור, 100%. כל מצווה, 100%. למה? כי אתה נתת לו את הזכות להרוויח את ה-100%, וגם אם הוא לא עשה 100%, אתה מקבל את זה. יש אנשים שבנו וילה וקיבלו טיל והלך הכל. פה שום טיל לא פוגע בזה, אתה בונה וילה בעולם העליון, אי אפשר לפגוע בה לעולם בעיד. אפילו אם בן אדם החליט שהוא עושה הרצאה וחס ושלום נפטר תכף ומיד ולא הספיק לעשות, בשמיים יש לו וילה על זה. עכשיו לעשות מצווה ונאנס ולא עשה כמי שעשה. זאת אומרת שכל יהודי יכול אם הוא רוצה, יכול אם הוא רוצה. השאלה אם הוא רוצה זה. אדם צריך שתהיה לו הכרה. שאלו אותו אחרי 120 שנה. מה פעלת בשביל להביא את מלך המשיח? מי מוכן להביא את המלך המשיח?
ככה עם פעולות כאלה מקרבים את המשיח, כי זה קידוש השם שאין כדוגמתו, שיהודים מתאספים וחוזרים בתשובה. אני רק רוצה להגיד לכם דבר מדהים. החפץ חיים כתב במשך 9 שנים את הספר שלו על שמירת הלשון. אחרי שהוא גמר אותו, הוא קרא אותו עוד פעם, והייתה לו חולשה. הוא אמר, מי יקיים את זה? אולי יותר טוב שאני לא אוציא את זה. אם אני אוציא, אולי יחס שלום כתרו. אנשים יקראו ולא יעשו, אז חלילה יכול להיות כתרוג. אז הוא הלך לרב שלו, שאל אותו, אמר לו, כבוד הרב, אני מתלבט, להוציא או לא להוציא? אמר לו, להוציא. אמר לו, למה? אמר לו, אפילו אם מכל אלה שיקראו את הספר שלו, אלפים ורבבות, יהיה יהודי אחד רק שיוציא הנחה מהלב, יגיד, כמה אני לא בסדר, כמה צריך להפיל על זה וזה וזה. כדאי להוציא את זה. להוציא הנחה מיהודי שווה 9 שנים של החפץ חיים. שמעתם דבר כזה בימי חייכם? מה זה יהודי? ולהשפיע על יהודי. החפץ חיים היו תלמידים שהיו מעבירים שיעורים בספר שלו. אחד מהם היה לו חולשה. בא אליו, אמר לו, כבוד הרב, אני יושב 2 שעות, מדבר עם הציבור, אני לא רואה שהדברים שלי משפיעים עליהם. חלק מתנמנמים וחלק זה, אולי אני אלמד אותם משהו אחר. אמר לו, אתה לא משפיע עליהם? אתה יודע מה זה 2 שעות להושיב אנשים שהם לא ידברו לשון הרע? הם יושבים, מקשיבים לך, 2 שעות, הם לא מדברים לשון הרע. אין לך קיום של הספר יותר מזה. אתם שומעים? בהרצאה, אנשים לא מדברים לשון הרע. וגם לא רואים אתם בלוויזיה. וגם לא לכלום. ויוצאים מחוזקים, בדברי תורה. יש כאלה לוקחים ציציות, יש כיסוי ראש, יש חוזרים בתשובה, יש מתחזקים, יש דברי תורה, ויש אלפים שרואים. וזה מתגלגל, יוצא מזה קלטות, וזה לא נגמר, זה לעולם מעט. ועם סרט כזה אתה בא לשמיים ואומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, זה הכרטיס כניסה שלי לגן עדן. זה מה שעשיתי. שווה 15,000 שקל או לא שווה 15,000 שקל? וזה כסף שחוזר, כסף שחוזר. אבל צריך זכויות. בשביל לעשות את זה, צריך זכויות. אם הנשמה של יהודי, יש לה את הזכות בפנים כבר, מגלגלים זכות על זה.